שאתה בודד בתוך החדר, מתחבא עמוק בתוך הסוודר. אני רוצה לדעת למה ואיך, לאן אתה הולך. שאתה עוצם את העיניים, נסגר מאחורי הפפיים, צולל עמוק עמוק לתוך עצמך. אני אוהבת אותך, הכל יהיה טוב, תסתדר, הכל יהיה טוב, תראה שזה עובר, הכל יהיה טוב, הכל יהיה אותו. יושב עם השלט וטלוויזיה, לאט לאט שוקע באמנזיה, יכול לבחור 30 סוגי תחנות, לראות או לא לראות. אז בוא החוצה, תראה את השמיים, עכשיו בדיוק השמש על המים. אתה רוצה לראות דברים אחרים, סרטים מצוירים, הכל יהיה טוב.